כן. שם גם הדפים? כן. אתה יכול לשלוט על המעק לי, יש לו אומץ לי. אני לא חושב שזה יפשט. מה, במה? לא, לא נגעת לי כבר. מעביר. תכף נראה בווידאו. לא, לא נגע. אני רועד? ממש לא. אני חייב באריאר? לא חייב, אני יודע. הייתה שחבל על הזמן, שתדע. אתה יש לך כזה?